תענה, בבקשה. בקשר למרצה את המרצה. כן. אם הוא מרצה את המרצה, ואתה פה רוצה להדריך אותנו לחזור, אז למה הוא צריך לשלוח אותך או את המשגיח שלו? תן לו שיברא אותנו, לפי השערוש שלך קובע. איך שהראש שלך אומר, מה ראש שלך אומר? יפה מאוד, שאלה 10. היהודי אומר, אם אתה אומר שיש ממציא לממציא, והוא רוצה שאנחנו נחזור בתשובה, בשביל מה הוא שולח אותך, או אתה השליח שלו? הוא כבר ידאג שאנחנו נחזור בתשובה. יפה, נכון? אם המשטרה והמחוקק רוצה שלא ייסעו באדום, מה אתה, אדוני השוטר, עושה בכביש? שהמפכ"ל יבוא בעצמו ויגיד לי מה לעשות. שאלה יפה, זאת כבר 20. הוא אומר כך, מה הקשר בין הכל יכול לבין שוטר ורמזור? עכשיו תקשיבו, יהודים יקרים, תראה, הקדוש ברוך הוא הכל יכול כבר התגלה פעם אחת מעמד הר סיני, מסר את התורה בדיוק מה שהוא רוצה שיעשו בה, ולא יכול להיות שכל פעם יבוא אחד מבת ים או אחד מיפו ויגיד לו, רגע, אני לא הייתי שם, עוד פעם תרד, עוד פעם תסביר לי עוד פעם. לא, יש לו כבר תורה, אתה בעצם לא צריך אותי גם כן, אתה יכול ללכת לספר התורה ולדעת בדיוק. המחוקק שכתב את ספר החוקים העותומני איננו, המחוקק הבריטי כבר הלך, אבל החוקים נשארו בספר החוקים. בורא עולם נתן את התורה, הוא לא הלך, רק הוא השאיר בחירה לאדם לרצות לקיימה או לא לקיימה. לכן החובה מוטלת עליך שאתה תבדוק לבד ותמצא את האמת, למה אתה נמצא כאן בעולם. אבל הוא לא סמך עליך. אם הוא היה סומך עליך, באמת היה משאיר את זה כך ולא היה מצווה עוד מצוות. אבל הוא ציבה עוד מצוות, כי הוא לא סומך על הרבה אנשים, והוא אמר יש מצווה שנקראת הוכיח תוכיח את עמיתך. בכל אופן בורא עולם כל כך טוב אומר, אם הוא לא ישים לב מה שצריך לעשות, מצווה על כל יהודי לעורר את אחיו ולומר לו, יהודי יקר, תעשה כך ואל תעשה כך. זה מצווה. יש עוד מצווה שאמר הקדוש ברוך הוא, ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתה רוצה לזכות, דאג שגם השני יזכה. ואז בורא עולם השאיר לנו שאם לא נצליח לבד להגיע לאמת, יהיו לנו הרבה מסייעים. יש לו גם דרכים ישירות. הוא יכול לקחת בן אדם ולכופף אותו לאט לאט, ולהביא אותו למצב שהוא ישאל, למה אני מקבל את כל המכות? למה דווקא לי זה קורה? והבן אדם מתחיל לתהות. מישהו רודף אחריי, אני מנסה לעשות בסדר והולך לי לא בסדר, מה קרה פה? לא אדם, המקרה כאילו רודף אחריי כל הזמן. מי זה מזמן את המקרים דווקא עליי? זה פותח לאדם אפיק חשיבה לדמונן. אז בדרך כלל אין את מי לשאול. את מי תשאל? את הרופא. תגיד לו, למה דווקא אתה נדבק תמיד משפעת? למה אתה תמיד יש לך אלרגיה לכך? למה אתה כך? אלא מה? בסוף מגיעים לאלה שמבינים קצת יותר ממה שהעיתונאים נותנים לנו את האפשרות. ואז אתה מבין שבעצם רק אלה שמכירים את התורה הקדושה ולומדים אותה, רק אלה יכולים לענות את התשובות. בורא עולם הניח לנו את התורה, את מערכת החוקים שהוא רוצה בה, ונתן לנו אפשרויות להגיע אליה בקלות. ואם לא נגיע, עזר לנו על ידי אנשים טובים שיבואו וידריכו אותנו.